המשימה שלי הייתה להוכיח שמוצא הקוף מהאדם ושכדור הארץ הוא קובייה. ומסתבר שאם אתה בא עם ראש פתוח, הכל אפשרי. בודה שלי, היי. איזה זר יפה. תודה. יפה שלי. איך את? בלחץ? לא, לא כל כך. מה, עם מי באת בסוף? ההורים שלי פה. וזהו, שיהיה גם מישהו מהחברים. לא, אף אחד בסוף לא הצליח להגיע. לא, כי אמרת שיובי ואביבית רצו. יו, בודה! איך שכחתי להגיד לך? מה? יובי ואביבית התחתנו. מה? קולט את המופרע הזה? הם טסו לקפריסין להתחתן. תארס, נראה לי שכאילו החתונה שלנו מה זה השפיע עליו, עם כל זה שהוא שיחק את הסרבן חתונות. אתה לא קולט שזה אתה. שזה לא אברמוף, לא אף אחד, זה כל אתה והפחדים האלה שלך, ממה אנשים יגידו עליך וממה הם יחשבו. אסי, בייבי, זה מה זה לא... מי זה בייבי? למי אתה קורא בייבי? מי זה בייבי? בייבי זאת לא אשתך? די כבר להאשים את כולם כל הזמן, כי בילי, מה את? סני, הצגות! הצגות! גדל בצין כבר, כי בילי, מה את? יש לי רגשה שפתאום שאת איזה... שאת מניסיון כזה. לא, עזוב את זה. עזוב את זה, זה לא זה. זה לא זה. וואי, זה מנוון מצינך. לא, לא, מה נהיה לך בשנייה בראש? זה לא זה. אני מרגיש את זה מהאנרגיה שלך. האנרגיה שלי נדבקת באנרגיה שלך. את לא יכולה להכריח, זה לא עובד ככה. לא, מה, אני משכנעת אותך להתחתן איתי? את לא משכנעת, את רק עושה את העיניים שלי כדי לטמטם אותי. תאמיני לי, מעולם לא קיבלתי תשובה כזאת. אתה הצעת לבנות ניסויים כמו לי? אני תמיד מציע. מה? אני עושה הכל. הכל כדי שיהיה לנו בית. שיהיה לנו איזו זוגיות טובה, ותמיד תמיד אני מרגיש שלא משנה מה אני עושה, אתה לא ב-100% שם. ושצד אחי לא תקין ממני ואתה אף. אני אומר לך, נמאס לי במידור הזה. אתה לא רואה אותנו ביחד? אין בעיה. תגיד לי. אני רק קראתי לא נכון. דווקא קראת מאוד נכון. פשוט ככל שאנחנו מדברים, אני מבין שאני רוצה הרבה יותר מזה. אני נשואה. גם אני. אני רוצה שתעבדי אצלי. אז זה לא דייט, זאת הצעת עבודה. או-או. לא הולך גם וגם. את יכולה בבקשה ללכת, אני לא רוצה שיהיה... בבקשה. אני מצטער, אוקיי? סליחה. סליחה, סליחה, זה היה ב... זה... זה לא, זה היה בלי כוונה, זה באמת שזה היה בלי כוונה, זה... אני לא... כאילו לא ראיתי, ואז... זה היה ממש בלי כוונה, אז כאילו... זה המסר. התמ"ל מגן על התינוק מפני האויבת הכי גדולה שלו. אמו. האמא שלו.